אזרחים ואזרחיות, שלום. עלינו ועל כל העולם, סלם, סלם. שעה קשה. שיבוש הסטטוס קוו. הערבים נוהרים למנהרות. לעצור את המצור, להפסיק את הבנייה. קו ירוק, קו אדום, קו נטוי גזענות. שני חיילי צהל, שניים מילדינו. רוצחי ילדים, פושעי מלחמה, זכות השיבה, אמת או חובה? החיים עצמם והעולם מביט מנגד. שלום שלום ואין שלום, אנחנו פה לא מהיום. סטופ כדור הארץ, נגעתי באדום. דם על הידיים, הסתה פרועה, פיגוע מיקוח. אסלאם, אסלאמה, סלאם, סלאמי, סלאמת. אינשאללה, יבוא לכם רוג'ר ווטרס בחלום. שמאלנים שווה ערבים, קפיש? שוטי חשיש, לוקחי בקשיש, קוראי דרוויש החנטריש, סטגדיש. דו-קיום, אבו לאפיה בפסח? לא מוכר, מכבד. בסם זועמות, זוהיר בעלול, לוסי עריש, נורמן איסה, אלברט אילוז. אלברט אילוז? אלברט אילוז! לסיכום. 48 56 67 73 82 2006 2017 ברסומות